שלום, בפעם הקודמת נתנו מוטיבציה לנגזרת, להסביר בשביל מה זה טוב, ודיברנו על איזשהו רואה שצריך לגדר איזושהי מכלאה לכבשים, והוא צריך למקסם את השטח של המרעה. והוא מוגבל על ידי גדר כוללת של 10 קילומטר. ובסופו של דבר הגענו למסקנה שמכל האפשרויות שלו, הריבוע הוא הדבר, הוא נותן את השטח הכי גדול. כלומר, אנחנו, מהמצבים הקיצוניים שבהם הדרגת חופש שלנו, הצלע הזאת הייתה 0, עד המצב הקיצוני השני שבה זה היה 5, בשני המצבים הקיצוניים זה היה 0, וגילינו שבדיוק באמצע שזה 2.5 כל צלע, אז אנחנו מקבלים את השטח המקסימלי שלנו. אפשר אולי לשאול אם לא היינו יכולים להגיע לתוצאה הזאת בלי כל התותחים הכבדים האלה, בלי הנגזרות והפונקציות, פשוט להגיד אם המצב הקיצוני הזה הוא 0 והמצב הקיצוני הזה הוא 0, אז איפשהו באמצע זה המצב האידיאלי, וזה די אינטואיטיבי שזה ריבוע. אפשר גם להגיד אולי שלכל מצב כזה יש את המצב הסימטרי אליו, שהוא במקום 1.441, ואז ככה זה המצב שבעצם הוא הסימטרי של עצמו, זה די ברור. אפשר לטעון כל מיני טענות כאלה, כי זה באמת בעיה מאוד פשוטה. אז בואו נסבך טיפה את הבעיה שלנו, ונתעסק ברואה שצריך לבנות שתי מכלאות ריבועיות עם גדר משותפת. הנה, בואו נסתכל על זה רגע. משהו כזה. עדיין סך כל הגדר שהוא יכול לבנות זה, יש לו 10 קילומטר. אז לדוגמה הוא יכול לעשות ככה. 2, 2, 2 זה 6, ועוד 1, 1, 1, 4 זה 10. ועוד פעם אני לוקח את הדרגת חופש כצלע אחת, והיא קובעת כבר את כל השאר, בגלל שזאת חייבת להיות שווה אליה, זאת חייבת להיות שווה אליה, ואז מה שנשאר הוא צריך לחלק ל-4. אז הנה האפשרויות שלו עכשיו. אז גם כן, במצבים הקיצוניים שהוא לוקח 0 ואת כל השאר הוא נותן לצלעות המאוזנות, האופקיות, אז השטח שלו יהיה 0. והשטח גדל וגדל וגדל, והמצב הקיצוני הוא גם שטח 0, שהוא לוקח 3/3 לכל צלע אנכית, ולא נשאר לו בכלל בשביל האופקיות. אבל כאן קצת פחות ברור מה המצב האופטימלי. אז בואו נעשה את אותו דבר שעשינו קודם, ממש נשתמש באותם כלים ונפתור את הבעיה הפחות ברורה הזאת בעזרת אותם כלים. אז בואו נתחיל ממש באותה שיטה. אז דבר ראשון, בואו רגע נצייר את זה. יש לנו שתי מכלאות כאלה עם גדר משותפת, נכון? וזה הדרגת חופש שלנו, בחרנו את הצלע הזאת, אז זה גם X וזה גם X. וכאן יש לנו איזושהי צלע שנחפש אותה, והיא תהיה הצלע השנייה שלנו, ולפיה נחשב גם את השטח. אז בואו נקרא לה Y בינתיים. אז בואו נגיד שהגדר הכוללת אמרנו שהיא 10, בואו ניקח לזה פרמטר A, שלהיות טיפה יותר כללים. A זה 10 קילומטר שלנו, אבל זה יכול להיות כל מספר בעצם. אז זה אורך הגדר. אורך הגדר. אורך הגדר זה בעצם האורך של זה ועוד זה, ועוד זה ועוד זה, ועוד 3 פעמים X. בעצם 4 פעמים Y ועוד 3 פעמים X. אז בואו נראה ראשית כל, בהינתן X איך מחשבים את Y. אז Y צריך להיות שווה ל... בואו נראה, אז יש לנו את A, זה האורך הכולל,
פחות 3 פעמים x, נכון? צריך להוריד את 3 ה-x'ים, ואז צריך לחלק את מה שנשאר, שזה זה וזה, ל-4 בשביל לקבל 1 כזה. אז את כל זה אנחנו מחלקים ל-4. אז זה נותן לנו בעצם a חלקי 4 פחות 3/4 x. עכשיו עוד פעם נבנה פונקציה של השטח, השטח הזה, כן, של מכלה אחת. אני אנסה למקסם אותו. זה בדיוק אותו דבר, אותו x ייתן לי מקסימום על כל השטח. כי כשאחד מהם הוא מקסימלי, אז גם פעמיים השטח הוא מקסימלי. אוקיי, אז אני אומר, השטח של מכלאה אחת S כפונקציה של X, זה X כפול Y. X כפול Y, או במילים אחרות, X כפול, בסוגריים, A חלקי 4, פחות 3/4 X. נפתח את זה, זה a חלקי 4 x פחות 3/4 x בריבוע. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לדעת מתי זה מקסימלי, אז אנחנו אותו דבר, זה איזושהי פונקציה ואני רוצה לדעת נקודות קיצון שלה, אז תמיד הנקודות קיצון זה במקומות שהמשיק הוא לגמרי אופקי, כלומר הנגזרת שווה לאפס. אז בוא נגזור ונשווה לאפס. אז הנגזרת של הפונקציה הזאת, אז כאן אנחנו יודעים שזה a חלקי 4, רק זה נשאר, הנגזרת פה, החזקה כאן הפכת לאפס, זה 1, פחות, אז 3/4, רגע, אני אעשה את זה יותר ברור, 3/4 כפול 2 כפול x. אז זה שווה ל-a חלקי 4, וה-2 הזה וה-4 מצטמצם, אז זה נותן לי פחות 3/4 של x. נפנה לנו טיפה מקום ונמשיך. אני רוצה לדעת מתי יש נקודת, אני מחפש מקסימום, אז אני מחפש נקודת קיצון, אני מחפש מתי הנגזרת מתאפסת. זה קורה ש-a חלקי 4 מינוס 3/4 x שווה ל-0. אז זה אומר ש-a חלקי 4 שווה ל3/4 של x, שזה אומר ה4 פה מצטמצם, ה3 יורד לשם, אז x שווה ל-a חלקי, רגע שנייה, אני רואה שהתבלבלתי, כאן היה 2 והתקתי את זה ל4, אז בוא נמחוק ונתקן את עצמנו. אני מוחק פה, היה טעות, וכאן אני משנה את זה, כאן זה היה 2, אז נתקן את עצמנו, אז אני מעביר צד פה, אז a חלקי 4 שווה ל3/4 של x, וזה אומר ש-x שווה ל2 כפול 3, אני מעביר את זה, מכפיל ב-2 מחלק ב-3, אז 2/3 a חלקי 4, וכאן זה מצטמצם, זה 1 וזה 2, אז בעצם אני מקבל ש-x שווה ל-a חלקי 6. זה מעניין, כלומר, ה-x שהוא חשוד, הוא רק נקודה חשודה אחת קיבלתי, זה a חלקי 6. אז בואו נראה מה y צריך להיות שווה. y שווה ל-a חלקי 4 פחות 3/4 x. אז בואו נסתכל רגע. y שווה ל-a חלקי 4 פחות 3/4, ה-x הזה החשוד, אז כפול a חלקי 6.
אז כאן זה מצמצם והופך לשתיים, אז זה A חלקי משהו פה, רגע, לא, בסדר, אז כאן זה, כן, אז זה A חלקי 4 פחות A חלקי 8, ואז אני מקבל, איפה אני ארשום את זה רק, Y שווה A חלקי 4 פחות A חלקי 8, זה בעצם שתי שמיניות פחות שמינית אחת, זה A חלקי 8. וזה מעניין. בנקודה הזאת קיבלתי שיש לי פה A חלקי 6, זה חלקי 6, זה A חלקי 4, זה A חלקי 4, זה A חלקי 6, A חלקי 6, A חלקי 4, A חלקי 4. אני צריך לבדוק עוד את הנגזרת לפני ואת הנגזרת אחרי, לראות שזה באמת נקודת מקסימום, אבל זה באמת נקודת מקסימום. בוא נראה רגע. רבע, רבע ורבע ורבע. לא, זה בכלל, זהו, זה לא הגיוני. זה שמיניות הרי. קיבלנו שה-Y עם שמינית. עם בולבל היום. אז אני מוחק, זה הכל שמיניות. אז זה A חלקי 8, A חלקי 8, זה גם 8 וזה גם 8. אז יש לי כאן 4 שמיניות, בעצם זה חצי, וכאן 3 שישיות. בעצם מה שאנחנו גילינו שה... כל האופקיים לוקחים חצי כל האנכיים לוקחים חצי מהגדר וכל האופקיים לוקחים חצי מהגדר. אוקיי, קשה היה לדעת את זה מראש. במקרה הפרטי של A שווה ל-10, שזה המקרה המקורי, כשהפרמטר שלנו שווה ל-10, זה אומר ש-X שווה ל-10 לחלק ל-6, שזה בעצם 1 ו-4 שישיות, כלומר 1 ו-2 שליש, זה צריך להיות שווה ל-1.6666, כן? ו-Y, מה הוא צריך להיות שווה? Y שווה ל-10 לחלק ל-8, שזה שווה ל-1 ורבע בעצם. שזה שווה ל-1.25. בואו נסתכל עוד פעם על ההדגמה שלנו. אז אנחנו קיבלנו ש-X צריך להיות שווה ל-1.666, משהו כזה פה, ו-Y ל-1.25. אז כאן זה צריך להיות מקסימלי. אז בואו נסתכל. ראשית כל, יש לנו כאן את השטח, שאנחנו רואים 2.08, אז באמת רואים שבאזור הזה, זה, אופס, כאן זה נהיה מקסימלי. אגב, אפשר לבנות פה, אפשר לראות את הנקודה הזאת, אני אזיז אותה קצת, זה מין, זה הפונקציה בעצם של השטח. התחום שלה זה ה-X'ים, והטווח שלה, ה-Y פה, זה השטח. אז בואו נסתכל מתי הוא מקסימלי פה. אני מסתכל על הנקודה. הנה, זה בערך באזור הזה. אז כאן זה 1.6, אבל אנחנו יודעים שזה 1.666, וכאן זה 1.25 צריך להיות. זה יהיה המקסימום. כלומר, קצת קשה על ידי ניסיונות למצוא בדיוק את המקסימום, אבל מצאנו אותו בצורה אנליטית.